אוקיי, שימו לב חברים, אתם הולכים להודות לי על המתכון. המשוגע הזה משנה חיים. 3 ביצים, תרד או כל עשבי טיבול אחרים שאתם אוהבים, קצת מלח, בום, תוכן אותם בבלנדר נינג'ה ידני כזה. טוב, בינתיים לקחתי זוקיני ועשיתי ממנו פרוסות דקות בעזרת קולפן, נורא נורא פשוט, 5-6 פרוסות דקות, כי אני הולך לתגן אותם בזריזות שיהיו קריספים. עכשיו לקחתי מחוות ננסטיק, גוש חמה, זורקים פנימה, מחממים את המחוות, מניחים את הסלייסים של הזוקיני, מטבלים בנדיבות, מלח, פלפל, כמה שאתם אוהבים, אני אוהב הרבה כמו שאתם רואים. הופך אותם אחרי משהו כמו דקה וקצת שהם קצת קריספים, ומיד שפכתי, לקחתי את הבלילה של הביצה עם הטרד, ופיזרתי מעל הזוקיני, יפה יפה, עברתי עם לקקן מסביב, ראיתי שלא נדבק לי, שחררתי את זה מהקצוות, הופה, כן, מי שלא יכול להשתמש בתרווד, זה בסדר גמור. זהו חברים, עוד דקה וזה מוכן, העברתי לנייר אפייה ופה אפשר להשתגע, מי שאוהב נקניקים, גבינות, אני שמתי פטה כבשים, 20% שומן, גאודה, 30% שומן, חסה, מלפפון, מגלגלים יפה יפה יפה, תראו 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 איזה יופי של לפה, טורטיה, איך שתקראו לזה ויש לכם פה ארוחה, אימאלה ואבאלה, אני אומר לכם זה טעים, לא יודע אם אתם שומעים את הקריספינס של החסה, אבל זה משוגע, אפשר לשים בזה כל דבר שתרצו, תהנו, תספרו לי איך היה.